לא חשבתי לצלם פה פרדס, אלק. אבל כמה דברים לגבי פרדס, שימו לב שהעצים בנויים מוגבעים. הסיבה לכך זה כדי לספק לשורשים גם אוויר וגם למנוע הצפות שעולות להזיק לשורשים ולגרום לפטריות. אבל מה שכרגע נורא מדהים ובאמת כאילו, תעשו לעצמכם טובה, לכו לפרדס הקרוב, כי אתם רואים את הפרחים האלה? הריח הוא פשוט מכה בך, אני לא יודע איך אפשר לתאר זה, כאילו. פעם, כשהתגוררתי ברעננה, אז היו המון פרדסים באזור, ובעונה הזאת היינו מריחים אותם, זה היה דבר נפלא. ועכשיו יש מעט פרדסים, אבל עדיין הריח הוא ריח נפלא, ומי ש... יכול להתקרב לפרדס, מי שרואה פרדס שלא יפקשש. לכו עכשיו, בדיוק בעונה הזאת, להריח את הפרדסים. זה ריח שבאמת אין כמוהו בעולם.